יהודה, יהודה שהרבנים אם תרצו. יהודה, בבקשה. קודם כל, תודה רבה, יושבת ראש הוועדה, שותכם חברי הכנסת. תראו, אנחנו מציינים בימים האלה 20 שנה למבצע שומר חומות, למבצע חומת מגן. לפני 20 שנה, עלייה להר הבית הייתה פרובוקציה. היום סיור של שר החוץ הישראלי ושר השכם נחשבת לפרובוקציה. ניגע בנקודה נוספת, יש לנו יתרון איכותי שאנחנו אחרי שומר החומות, אנחנו רואים מה הרע כאן, ולכן אנחנו יודעים להתכונן. ואחרי שראינו את הסרטון של אתמול, של באמת חמומי מוח שמרביצים ללוחמי מג"ב והם לא מגיבים, אנחנו לומדים שלא עשינו שום דבר ולא התכוננו. ואני רוצה לומר גם משהו לשוטרים. אנחנו לא צריכים להתייחס לשוטרים כאל מגן אנושי. שוטר הוא גורם אכיפה. במדינה דמוקרטית, השוטר אמורים להתייחס אליו גם כגורם אכיפה. ואם יש במוקד אחד במשך שלושה ימים, כן, אירועים ועוד אירועים ועוד אירועים, אולי הגיע הזמן לחסום שם את האזור, לסגור את זה כמקום סגור, ולא ליצור פה איזה סוג של מלחמת התשה שאנחנו רואים שלא מובילה לשום דבר. אני אעבור לנקודה המרכזית, שאין ספק שהוועדה עשתה פה גם עבודה חשובה שהיא סקרה את הדבר הזה, שזה כל המחדל בפרצות בגדר. גם אנחנו באים תרצו נוכחים שם, יש לנו גם פורום של תושבים מקרני שומרון, שזה מגיע ממצב של שאנשים לא יכולים לעלות פה אוטובוסים, עד מצב שערבי מקלקיליה יכול לעבור דרך הגדר, בעוד אמא עם שלושה ילדים מקרני שומרון, כדי להיכנס לכפר סבא צריכה לעמוד שעה במחסום, כי יש שם את המלינים והתעשאות שאוסרים שם את הסוגיה. לא מדובר בהרבה כסף, כן? לפי הערכות של משרד הביטחון מדובר בכמעט מיליארד שקל. רוצה להזכיר לכולנו שהפנסיות התקציביות עלו לנו בנוסף ב-1.5 מיליארד שקל לא מזמן, ואפס שקלים לפרצות בגדר. יש למדינת ישראל את הכסף הזה, אפשר לעשות את זה. חברת בין הדברים, אני לא מבין. שיש העדפות... איזה ארגון אתה? אני מתנועת אם תרצו, שבר ראש. ברשותך, אני לא... מה הקשר, תגיד לי? אני אגיד לך מה הקשר. אתה איש פוליטי? אני לא, חז ושלום, לא איש פוליטי. אז מה אתה מערבב דבר שלא בעניין? אין בעיה, אני אגיד לך... מה זה הערה הזאת? יש לו חופש. חבר הכנסת שיקלי, אני אגיד לך, שנייה, ברשותך, יושב הראש, אני אשמח שתעשה לי ככה עם היד, ואני אגיד לך באיזה כובע גם אני מדבר, כן? אני אשמח... זה מקצועי, רם, זה מקצועי. אני מדבר, אני מדבר. אנחנו הזמנו אותך לדיון, אנחנו נותנים לך רשות דיבור, למה אתה מערבב עניין שלא בעניין? אתה לא עושה לו טובה? אני עושה לו טובה? אני אשמח לענות, אני אשמח לענות לך על זה. אל תענה לי על זה במדינת ישראל. אני אשמח לענות, אני אענה על זה. הערות ממה אתה זה? אתה לא תגיד לי, אתה שומע, אני חבר כנסת גם אותי, אתה לא רוצה זה? חבר הכנסת בנגל, אני יכול לענות. רק לעוזרת שלך מהחמאס ישב, שרוצה לדבר? מה זה הדבר הזה? אתה לא תשמעו אותי, הוא לא תשתיק אותי כאן. חבר הכנסת בנגביר, אני אשמח לענות. הוא האסלאמית מותר לדבר. אני אסיים במשפט סיום. אני אסיים במשפט סיום. אני יושב בכנסת ישראל, זה לא מקום ששייך לאף גורם פרטי, זה הבית של הציבור הישראלי, ואם אני מייצג תנועה, תנועת אם תרצו, שהיא מייצגת מאות אלפים בתוך החברה הישראלית, יש לי את הזכות לשבת באילו דיונים אני יכול לשבת, ויושבת הראש, או יושב הראש, יכול לתת לי את הזכות הדיבור, אבל לשבת, אני נוכח איפה שאני רוצה, כמה שאני רוצה, ומתי שאני רוצה. באיזה זכות אתה יכול לבוא ולהגיד כאן, תקשיבו, כאן נתנו פנסיות תקציביות, וכאן לא בונים גדר. בזכות חופש, בזכות שאתה בעצמך הלכת ונכחת, אתה בעצמך הלכת וסיירת, אתה בעצמך הלכת וסיירת בגדר הביטחון. תן לו להשלים משפט, רם, אל תצנזר אותי. אתה בעצמך הלכת וביקרת בגדר הביטחון, ואין ספק שיש העדפות שאנחנו רואים, הציבור הישראלי לא... אבל אתה לא חשוף להעדפות של מערכת הביטחון. נכון, אני גם לא... נכון, אני לא חשוף, אני גם מצייר את עצמי כחשוף, אבל כאזרח ישראלי מותר לי לעורר תהיות, למה גדר ביטחון, שכמו שחבר הכנסת אבי ריכטר אמר... אז תשאל, אבל אתה לא שאלת. אם הייתי... לא, לא, אני רק... ברשותך, מה זה הצנזורה הזאת, חבר'ה? אני אשמח גם לחברת הכנסת. מה זה הצנזורה? תנו לו להשלים משפט ל... אבל מספיק... חבר'ה, זה דמוקרטיה, ישראל היא דמוקרטית. מותר לדבר בוועדות. אפשר להגיע בבקשה לשורה התחתונה לגבי הדיון, לגבי גדר הביטחון. כן, אני רוצה... לא, בואו נשמע. תסיים בבקשה, הרצל. יהודה, אני אסיים, אני אגיד לכם, אני משהו בקצרה. ברצינות, אי אפשר, עוד לא שמעתי סיכום של המשטרה והצבא, ברצינות. סליחה. יש לנו חודש קשה מלפנינו, עם כל הכבוד לכל הדוברים כאן, אנחנו צריכים לעשות עבודה חשובה, ואני מחזק את כוחות הביטחון כמובן כך, ותודה רבה על רשות הדיבור. תודה. שני יושבי הראש.